שמי ג'ינה לוי, והיום לפני 11 שנה בעלי קנה לי את כל המוצרים של ניקל. הוא קנה לי מזרון, כרית צמיחה, שרשרת, מדרסים, חגורת גב, מושב לרכב, וחשב שבזה תבוא לי הישועה. במשך חודשיים הייתי במלחמה עם המוצרים ובמלחמה איתו, כמעט והתגרשנו. ואז התחילו לקרות שינויים. בתוך 7 חודשים הרופאים הורידו לי את כל התרופות, לקחתי 12 כדורים ביום. והיום אני עומדת פה מולכם זקנה ב-11 שנה. הרבה יותר צעירה והרבה יותר בריאה. היום התנסיתי פעם ראשונה במיטה במזרון למעשה של ניקל. התחושה היא מאוד מיוחדת, לא דומה לשום דבר אחר. כאשר שכבתי אז הרגשתי מין מסאז' לא אלים, מאוד עדין. הרגשתי למעשה את כל חלקי הגוף. והתחושה הייתה מאוד נעימה וחמימה. והדבר העיקרי שהרגשתי רוגע, למעשה רוגע, ממש בכל הגוף. ולאחר שקמתי, אז התחושה הייתה כאילו, עשיתי מסאז' אצל מסאז'יסט מקצועי, זו הייתה התחושה. ואני מאוד שמחה שנהניתי. תודה. שלום, אני נילי זהבי ואני מפיצה עצמאית של חברת ניקל, ואני מזמינה אתכם לבוא, להתרשם, לשמוע בכל עניין, אני פה לשירותכם. מספר הטלפון שלי למטה, אז להתראות.